שלום לכם, ערב טוב. מיד נהיה עם ברוך בן יגאל, אבא של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. אחרי שאתמול נתפס סוף סוף בן העוולה שזרק לבנה על ראשו של עמית ורצח אותו. אנחנו נתעדכן גם בענייני הריבונות, נמשיך להתעסק בזה כדי להבין למה דיסאינפורמציה שיש בעניין הזה, מדוע ראש הממשלה לא חושף פרטים אפילו לא לשרי הליכוד. נדבר גם על הריבונות או על האין ריבונות בנגב, אנחנו ממשיכים להתעסק בזה, הנושא הזה מטריד אותנו, וגם מה קרה ללונדונים המאופקים והמנומסים שהשתוללו אתמול ברחובות ואפילו זרקו פסל לתוך הנהר. בהמשך נדבר גם על קמפיין שיוצא נגד ההסתה כנגד החברה החרדית שהייתה בזמן הקורונה. גם על הרב גץ נדבר. בקיצור, יש לנו שעה מעניינת, אבל מתחילים עם דודי בן ציון, סגן וממלא מקום ראש המועצה האזורית שומרון, מפ"י במילואים, שלום. ערב טוב, שרה. טוב, בוא נדבר על הריבונות. זה הנושא החם בקרב הימין. נדמה שכל אחד מנסה לגבש לו עמדה אל מול תוכנית המאה, כשכל הדבר הזה נמצא בערפל, תרשה לי להגיד, מכוון. כן, תראי, שרה, קודם כל את אמרת ריבונות. אני רוצה במילה הזאת לעצור אותך. מי אמר שזו ריבונות? כלומר, השם שניתן, השם השיווקי ריבונות, הוא למעשה שם כיסוי להקמת מדינה פלסטינית. בואו נדבר על תוכנית להקמת מדינה פלסטינית. אתה לא מקבל את זה שזה שני חלקים לתוכנית שאולי אפשר לשחק ביניהם, ויכול להיות שאפשר לקחת את עניין הריבונות, או הסיפוח של 30% ו-70% בעתיד. תראה, אני לא קונה את זה, כי הם מנסים להרגיע אותנו ולומר, היום אבו מאזן מסרב לקבל את התנאים האמריקאים, הוא לא יסכים להכיר במדינת ישראל, הוא לא יסכים לוותר על זכות השיבה, אבל גברתי, יכול מאוד להיות שמחר אבו מאזן הולך לעולמו, מגיע מנהיג פרגמטי, או לחילופין מנהיג שנשלט על ידי הסעודים, נניח מוחמד דחלן כזה, שקטר מממנת אותו ואומרת לו, אדוני, אתה רוצה להמשיך את השחיתות הפרטית שלך? אין בעיה, רק תחתום כאן, כאן וכאן, כי לנו חשוב הריליישנשיפ, היחסים שלנו עם ארצות הברית. ולכן, אגב, כבר היום בתוך הרשות יש גורמים שאומרים, אין לנו שום בעיה לקבל את המפה כפי שהיא, ודאי וודאי כשמוצאים להם גם שטחים בנגב, שטחי ענק בנגב. שטחים בנגב, תוכנית סלמי וכסף, הרבה מאוד כסף אמריקאי, וכפי שאמרתי גם סעודי ומהאמירויות, ולכן אני אומר לך שרה שהתוכנית הזאת היא קודם כל הקמת מדינה פלסטינית, ושאף אחד לא יטשטש את זה. זה בסדר גמור לקבל את נאום בר אילן ולהחליט שהולכים על הקמת מדינה פלסטינית לצד הקמת מדינה יהודית, אבל שאף אחד לא ישים את זה בצד ולא יטשטש לנו מתיישבים. אני רוצה לומר שהדבר הכי מטריד בכל הסיפור הזה זה שאנחנו מתיישבים לא באמת יודעים מה קורה במפות האלה. אני רוצה להגיד לך לדבר איתנו, שלא דברו רק איתנו אתם ולא המתיישבים עלינו. אלא גם שרי הליכוד לא יודעים בעצם מה יש בתוכנית הזאת. גם שרי העבודה, אף אחד מהשרים, כל אחד שאתה הולך לשאול אותו, האם אתה מתנגד, האם אתה בעד, מתחילים לגמגם מפני שלא יודעים. ואני חושבת שזאת הבעיה העיקרית כרגע, מפני שזה מחשיד. כלומר, ברגע שיש כל כך הרבה ערפל, יש תחושה שכאילו נתניה אומר, אתם, או שאתם סומכים עליי שאני אהיה בסדר איתכם, או שאתם לא סומכים עליי, אני לא חושף את הקלפים. תראי, זה מחשיד, ואני אגיד לך, לגבי הסומכים עליי, ראש ממשלה הוא איש ארץ ישראל, הוא בוודאי אוהב את ארץ ישראל ונלחם עליה שנים רבות, אבל לא מדובר פה על איזה ביזנס צדדי, או איזה משהו שולי שקורה פעם בשנה, מדובר פה על תוכנית משנת חיים, משנת גורל, עבור עשרות אלפי מתיישבים, ולא רק הם. כמובן, אני כתושב אלון מורה, אני גר באלון מורה עם אשתי וחמשת ילדיי, ואני אגור במובלעת כמו נצרים 2 או נגורות 3. המשמעות היא אותם שיירות מוגנות ירי, שילדים נוסעים לבית הספר או לגן, וחוטפים טילים, מטעני צד וקבוקי תבירה וירי בדרך לבית הספר ולגן, זה מה שיקרה באלון מורה, איתמר, יצהר, ואני רוצה לומר לך עוד דבר, זמן הנסיעה שלי, מביתי ליישוב הכי קרוב, הר ברכה, שהיום הוא רבע שעה, ייקח שעתיים, כי אני אצטרך לרדת לבקעת הירדן, להמשיך על הכביש אלון, לעלות לצומת תפוח, להגיע לירושלים, יותר משעתיים, המשמעות היא בסוף חנק על היישובים, גסיסה שלהם וגירוש. לא נעים לומר את המילה הזאת, שנייה, אז רק אבל שנייה. זה המשמעות הסופית בוא נפרק של אותה תוכנית חלילה. קודם כל, אני חושבת שהסיפור הוא גם אתם, אבל הוא לא רק אתם. אתה התחלת בעיניי נכון ואמרת, מדובר במדינה פלסטינית, וזה כל אזרח שמעולם לא היה באלון מורה, או מבין מה הפער בין אלון מורה לברכה, ראה מה שקרה ברצועת עזה. אמת. וראה מה קרה כאשר אנחנו ויתרנו על שטח, שאליו נכנסו גורמים קיצוניים. זה דבר ראשון. דבר השני, אני רוצה לשאול אותך, אומרים לך גם אנשי ימין, בואו נהיה פרגמטיים, ניקח את מה שאפשר, ואחר כך נדחה
את בעצם ההסכמה שלנו למדינה פלסטינית. אולי זה נכון, אולי צריך לשחק את המשחק. אז אכן, על החלק הראשון שאת שואלת עכשיו, כבר ענינו מקודם, שמאוד יכול להיות שתקום הנהגה בצד השני, שיום אחד, לא רחוק אגב, יכול להיות עוד שנה, אולי עוד שנתיים, אולי עוד עשור, אבל בסוף תחליט לקחת את החלק הזה, ואז כפי שאת אמרת, הנזק הגדול לא יקרה לי ולעשרות אלפי המתיישבים באותם יישובים מבודדים, אלא לתושבי כפר סבא, נתניה ופתח תקווה, ואז כבר יהיה מאוחר מדי לצעוק ולבכות מה עשינו. הרי כל בר דעת מבין שאם הייתה מתקבלת תוכניתו של ברק לרדת מרמת הגולן, היום היה לנו טילי קסאם לא על טבריה אלא עד חיפה, והיום יש לנו את חיזבאללה בצפון, את חמאס בדרום, אנחנו נקבל את אותו חמאס ממש כאן, בקלקיליה, ג'נין, טולקרם ושכם, על מרכז הארץ, זו המשמעות כן. של אם חלילה וחס נקבל את תוכנית המאה כפי שהיא, ואני לא רוצה חלילה להטיל דופי, לא בכוונתיו של ראש ממשלה נתניהו ולא של טראמפ, אלא מה? התוכנית הזאת כפי שהיא היום מסוכנת למדינת ישראל וחייבת לעבור פיין טיונינג, סדרת שיפוצים מהירה מאוד. אוקיי, עכשיו יגידו לך, בוא, הימין תמך בנתניהו, הוא היה גוש של נתניהו במשך 3 מערכות בחירות, נתניהו הבטיח שהוא יחיל את הריבונות, והנה הוא עושה את זה. מה קרה לימין שהתעורר פתאום, נכון? מה הפחד הגדול? ויש עוד משהו שזה איזה עניין אישי. האם מאמינים באיש נתניהו שהוא לא יעשה משהו רע לשלמות הארץ או לא? תראי, אדם מורכב מאידיאולוגיה ואינטרסים, והצד האידיאולוגי תמיד מושך אותו לטוב, והאינטרסים לפעמים כך ולפעמים אחרת. את שואלת אותי איפה נמצאת היום תוכנית המאה, ברור שלכולם יש פה אינטרסים ולכולם יש פה אידיאולוגיה ומכאן נובע החשש. האימור פה על החיים שלנו אי אפשר לשחק בזה, מה שחסר זה מידע. אנחנו ציפינו שמיד אחרי הבחירות יבואו ראשי רשויות ביהודה ושומרון, יבואו שרים מהליכוד ומגוש הימין ויקבלו סקירה מלאה על פרטי התוכנית הזאת, יגידו זו התוכנית, מה דעתכם, האם אתם מצביעים בעד או נגד, ומה הערותיכם לתיקון. אבל לצערנו זה לא קורה, אנחנו ניזונים מאותה מפה קונספטואלית, מפה רעיונית, שהוצגה בבית הלבן, יחד עם נתניהו, מדשאות הבית הלבן, והמפה הזאת מאוד מאוד מטרידה. המפה הזאת נותנת שטח אדיר לפלסטינים, רק 20% ביהודה ושומרון. אתה עברת שינוי מאז וושינגטון, הצגת המפה שאנשים ברחו, שהחיינו בשבוע. תראה, אני חייב להודות שראש המועצה האזורית שומרון, שהיה בוושינגטון, יוסי דגן, כבר אז העיר ושם כוכבית גדולה על התוכנית הזו ואמר שאנחנו נתקדם, וגם אני, כמובן, אנחנו כמועצה האזורית שומרון, מהרגע הראשון היינו מוטרדים מהדבר הזה ורצינו לראות לאן זה ילך. ואני יכול לומר שמה שמדהים עכשיו, שרה, זה שגם דוד אלחייני, יושב ראש מועצת יש"ע, שהוא איש לא חובש כיפה, הוא לא משיחיסט, הוא חקלאי מבקעת הירדן, ובני קסריאל, ראש העיר הגדולה ביהודה ושומרון, ראש העיר מעלה אדומים, שניהם ליכודניקים, שניהם אנשים שמאמינים בביבי, אוהבים את ביבי, מאמינים בו כראש ממשלה תותח, אבל יחד עם זאת אומרים, אנחנו לא מוכנים שיחילו ריבונות על בקעת הירדן או על מעלה אדומים, כאשר איתמר, קרמצור, בית חגי ועותניאל יהיו תחת הקפאת בנייה, שתוביל בסוף למובלעות חנק שיגרשו יהודים מביתם. כן. אגב, וגם, בתוכנית, וגם, רק משפט, בתוכנית, שימי לב, בתוכנית האמריקאית כתוב שהמתיישבים, היהודים שגרים ביישובים האלו, המבודדים, יצטרכו לבחור בין לגור לבין משהו אחר. כן. מה זה משהו אחר, שרה? ללכת. לכולם ברור. אני חושבת שכל הדבר הזה צריך להבין אותו גם בהיבט הרגשי, נקרא לזה, והטראומה של אנשי הימין האידיאולוגי בארץ, בזה שבחרו בשרון כראש ממשלה ימני, וקיבלו את הפינוי ואת ההתנתקות מרצועת עזה, כשראש ממשלה, אולי כשמבין שהוא בסוף הקריירה שלו, רוצה להשאיר חותם בינלאומי, ואני חושבת שמפה גם החשש הגדול, ואכן הדיסאינפורמציה הזאת צריכה להפסיק ולהיות. אנחנו נצרף לשיחה שלנו עכשיו את עקיבא ביגמן, ישראל היום, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ואנחנו מדברים איתך בנושא הריבונות, לא ביהודה ושומרון, אלא הריבונות בנגב, שעוד אנחנו מדברים על יהודה ושומרון, בנגב, בתוככי הארץ, אנחנו לא באמת מסוגלים לעשות את זה. אתה תושב רתמים, ובעצמך חווה את חוסר המשילות שם. כן, צריך להבדיל כמובן בין שני סוגים של ריבונות. יש ריבונות מי שולט בארץ, איך זה מוגדר במשפט הבינלאומי, ויש הביטויים המעשיים של ריבונות, מי שולט בפועל בשטח. והנגב זה ידוע, הוא איזשהו אקס-טריטוריה של מדינת ישראל כבר הרבה שנים, וכל מי שגר פה חווה את זה. הכבישים, יש בהם סכנות, כמו בעלי חיים שמתפרצים לכבישים, או נהיגה פרועה של כל מיני ג'יפים וטרקטורונים. יש לפעמים
אירועים של גניבות ופריצות ליישובים, יש יידוי אבנים על הכבישים, כל החבילה הזאת של היעדר המשילות בנגב, אנחנו מכירים אותה היטב. כן, אנחנו ראינו תמונות מאוד מאוד מקוממות מהשבוע שעבר של פשוט פלנגות בדואים שמתאספות סביב רכב צהלי על ציוד בשווי של 400 אלף שקלים שנגנב מבסיסים. ההוראות של מפקד בסיס צהלים שלא לרדוף אחרי גנבים בדואים. איך אזרח מרגיש את זה ביום יום? אז תראי, צריך לומר כל הכבוד שביום יום בסופו של דבר 80-90% מהזמן הכל בסדר והחיים פה רגילים ועל מי מנוחות, אבל הדבר הזה נמצא ברקע, זה מאיים. אם זה אומר שאנשים בלילה כשהם נוסעים מורידים מהירות ומסתכלים בשבע עיניים שאין איזה גמל על הכביש, כי היו מקרים, רק לפני חודש נהרג פה אדם בכביש, תושב הכפר בירדאג' אגב, בדואי, נהרג מהתנגשות עם גמל, אז זה הדבר הזה. אם מדי פעם לקבל הודעות שיש יידוי אבנים באיזשהו מקום, או צמיגים שנשרפים ודברים מהסוג הזה, מרגישים את זה היטב. והאבסורד הוא שכשהמשטרה כן מנסה כביכול להגביר אכיפה או לעשות דברים, אז פתאום מי שמקבל את זה, זה התושבים הנורמטיביים, כן. שאנחנו מקבלים דוחות תנועה על מהירות וכל מיני דברים כאלה. כן. במקום שבו טרקטורונים מרימים שני גלגלים ונוסעים נגד כיוון התנועה, אז אתה מקבל כי נסעת על 125. כן, אז עקיבא, אנחנו רצינו להעלות את זה שוב, א', כי חשוב לנו, וב', אני מבינה שיש קריאה של תושבים בנגב, גם בדואים וגם לא בדואים, למשטרה ולרשויות האכיפה, לעצור את זה. כן, תראי, העניין הוא כזה, גם הבדואים, זו נקודה חשובה, בסופו של דבר רובם זה אנשים נורמטיביים שרוצים לחיות את חייהם, והם בעצם גם נתונים בסופו של דבר למרות של הכנופיות עבריינים האלה, שבעצם שלטות דה פקטו בכפרים האלה, ולכן זה אינטרס של כולם. כן. המשטרה צריכה להיכנס לשטח, לאכוף את החוק, זה מתחיל בדברים הכי קטנים כמו חגורות בטיחות ומהירות, זה עובר בבנייה וזה מגיע בסופו של דבר לשמירה על הרכוש ולחיים של כולם. יש גנבות בשטחים חקלאים בלי סוף, יש תופעה מדהימה שלא מכירים אותה בארץ, של גידול סמים לא חוקיים בכל מיני כוחים ונקיקים, חלקם של היישובים עצמם, היישובים פה מקיפים את עצמם באיזושהי תעלה כמו תעלת נונטט, כדי לגנוע כניסה של רכב עברייניים, ואז מוצאים בתוך התעלות האלה חממות כאלה מוסתרות של סמים. כל האזור הוא באיזשהו מקום מופקר, והתושבים כולם צריכים פה אכיפה חזקה, צריכים משטרה כן. חזקה, צריכים שהחוק יהיה פה, כשהחוק לא שולט פה, שולטים פה גורמים אחרים, וזה רע מאוד לכולם, באמת כן. לכולם, לא רק לה. בהחלט. עקיבא, אתה רוצה במילה להתייחס לדיון הקודם שהיה לנו באולפן בנושא הדיסאינפורמציה בכל מה שקשור לריבונות, ומה באמת ראש הממשלה מסתיר? תראי, לגבי אינפורמציה או דיסאינפורמציה, אני לא יודע, ואני לא יודע אם הוא מסתיר, באמת חסר מידע. לדעתי, חלק מהמידע שחסר לנו זה כי הקשב של האמריקאים, אם שמתם לב, לא כל כך נתון לאירועים אצלנו ולוויכוחים הפוליטיים בתוך הימין הישראלי. ובאמת חסר מידע, מה זה אומר, מה המשמעויות, האם יש לריבונות המוגבלת הזאת מחיר ומה המחיר, זאת השאלה הכי גדולה. כמובן שכולם היו שמחים לספח או לממש ריבונות על 30% מהשטח, אם אין לזה שום מחירים, אני חושב שאף אחד לא מתווכח. השאלה היא, מה המחירים? האם ישראל צריכה להכיר במדינה פלסטינית ברמה מסוימת? כן. האם זה אומר לוותר על יישובים מבודדים כבר עכשיו או בעתיד? יש הרבה פרטים שחסרים פה. בהחלט. אני חושבת שזה לכל הפחות מחשיד את נתניהו וגורם להרבה מאוד התנגדות כלפי התוכנית. טוב יעשה. אנחנו יודעים גם שהוא היה מעורב בפרטי התוכנית. זו לא תוכנית שנכפתה עליו, אז טוב יעשה. אם יבהיר את הדברים בתור צעד ראשון בונה אמון. זה עניין של מחשיד או לא. תראוי, זה הגיוני בעיניי שבסופו של דבר, אם יאומץ איזשהו מתווה, זה כנראה לא יהיה המתווה שהוא החלום המתוק של מועצת ישע. זה משהו שיהיה יותר בקונצנזוס בעם, שיכלול איזשהם ויתורים. זה בסדר, זה לגיטימי. פשוט חסר המידע. הדאגות של מועצת ישע הן בהחלט דאגות לגיטימיות, וצריך את המידע המלא כדי כן. להבין לאיפה הולכים ומה יהיה. כן, אני לא בטוחה שזה רק דאגות של מועצת ישע, אלא של כל אדם שעיניו בראשו וראה מה קרה כשיצאנו מעזה ואפשרנו לפלסטינים להקים שם ריבונות מסוימת משלהם.
את המחיר שמשלמת מדינת ישראל כולה. לכן אני לא חושבת שזה מועצת ישע או המתנחלים אל מול הממשלה, אלא תמונה יותר מורכבת. זה תלוי בפרטים, אם זה דאגה של מועצת ישע או של כולנו. כן. זה בדיוק הפרטים חסרים למשמעויות והמחירים. בהחלט. באמת, אני כותב על זה כל הזמן, שזה השאלה, המשמעות ומחירים. נכון. נחכה לתשובה. נכון. עקיבא, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב. דודי, אני רוצה רגע לחזור לעניין הנגב ולנצל גם את הניסיון שלך כמ"פ במילואים. אתה גם נתקל בתופעות האלה? כן, קודם כל זה קטסטרופה אמיתית. כבר שנים רבות, זה כל פעם. אני מ"פ 6 שנים ולפני כן סמ"פ ומ"מ. אין אימון בצאלים שאתה לא רואה את הבדואים מגיעים על טרקטורונים קטנים. מזנבים. מזנבים בך ולוקחים דברים, ובאמת אתה מרגיש מאוד מאוד מתוסכל ומוגבל. אני חייב לספר לך שאנחנו באופן אישי לפני פחות משנה, בחודש תשרי האחרון היינו באימון בבף לחיש. כאן, לא רחוק מפה דרומית לירושלים, ואכן גנבו לנו בדואים, גנבו לנו ציוד צבאי. מה שעשינו זה שבועיים לאחר מכן, אנחנו הבנו שמשטרת ישראל לא... באתם עם רכבים פרטיים, נכון, שמעתי על זה. נכון, שבועיים לאחר מכן, יפה. בתיאום עם מגב של אותו מרחב, אנחנו באנו, עשינו פיתיון, עשינו מרדף. הם באמת באו לאותו פיתיון בדיוק כפי שהשארנו פעם הקודמת, עשינו אחרי מרדף. אנחנו הגענו עד לגדר ההפרדה, מה שנקרא, תפסנו את הרכבים שלהם ואת התיקים, אבל הם הצליחו לברוח מתחת לגדר ההפרדה לתוך יהודה ושומרון, ולצערי לא הצלחנו לשים עליהם את ידינו, אבל אני יכול לומר לך שחודשים לאחר מכן עוד שקט שרר בגזרת בפלחיש, מה שמלמד. שפעם אחת לעשות הרתעה, קצת תחבולה צהל טוב בתחבולה צהל טוב, בלנצח את הטרור, אז פעם אחת להתייחס לזה כאל טרור, לעשות תחבולה אפילו לפני שיורים ומפחדים מיירות רגליים עפות באוויר, ואני בטוח שזה יעשה שקט להרבה מאוד זמן לצאלים, זה אמלח. האמלח הזה בסופו של יום מגיע או לגורמים פליליים, או לטרור לאומני. ודאי. כלומר, זה חיי אדם שבסופו של דבר כסף הזה של הנשק מתגלגל לידי טרור, ודאי. וצריך לעצור את זה מהר ככל האפשר. דודי בן ציון, תודה רבה לך. תודה, שרה. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות. מיד נהיה גם עם ברוך בן יגאל, אבא של עמית, זיכרונו לברכה, אחרי שאתמול... נתפס הרוצח שרצח את הבן שלו, נהיה גם עם אלדד בק, נשמע על מה שקורה בלונדון, כבר חוזרים. יופי שחזרתם אלינו, אנחנו רוצים לשמוע על מה שקורה באירופה, מה קרה ללונדונים המנומסים שזרקו פסל לתוך הנהר, שלום אלדד בק, שליח ישראל היום בברלין. ובאירופה, באירופה כולה. באירופה כולה, בהחלט. אירופה שבוערת ומתפוצצת מבעיות. אגב, המהומות האלימות שקשורות כמובן למותו של ג'ורג' פלויד, לא מצמצמות אך ורק ללונדון, הן בהרבה מאוד מקומות, בערים גדולות אחרות ברחבי בריטניה, במנצ'סטר, בבריסטול, ששם הוא... על הפסל שעליו את מדברת של סוחר העבדים, אנחנו שומעים גם על מהומות בגלאזגו. רגע, בוא נסביר את הסיפור. אדוארד קולסטון, זה הפסל בעצם שעמד לו ברחובות לונדון, ובסופו של דבר, הוא הציג כבר הרבה זמן לאנשים רבים, הוא היה סוחר עבדים, ובתוך המחאות האלה החליטו גם להפילו למים. ללא ספק מדובר כאן בפרק מאוד בעייתי של כל המדינות הקולוניאליסטיות לשעבר. יש לא רק בבריטניה, גם בארצות הברית, גם במקומות אחרים ברחבי אירופה, אתרי זיכרון לאנשים שהיו מעורבים בסחר העבדים, שהיה תופעה מאוד מאוד גדולה. אגב, לא מעט מסחר העבדים בוצע על ידי הערבים. ומנצלים את האירועים של השבועיים האחרונים כדי לנסות ולהעלות את זה על פרק היום. בגלאזגו שעליה אני דיברתי, שמות של רחובות שנקראו על שם אנשים שהיו מעורבים בסחר עבדים שונו, הפלת הפסל הזה בבריסטול שנזרק לנהר, וגם חילול הפסל של ווינסטון צ'רצ'יל ליד הפרלמנט בלונדון, שעליו נמחק השם של ווינסטון צ'רצ'יל ונכתב עליו הוא היה גזען. יש פה ללא ספק ניסיון של גורמים פוליטיים מסוימים להעלות נושאים שונים
על סדר היום הציבורי. עכשיו, אבל כמו שאנחנו צריך... תמיד יודעים, הכל מתערבב. כלומר, גם יש... אתה שומע אותי? בהחלט. כן. יש מחאה אמיתית כנגד גזענות, אף אחד לא תומך בסחר בעבדים, ויש דברים שצצים עכשיו על פני השטח. ועל זה מתלבשים באמת גם גורמים פוליטיים שמבקשים לפגוע במשטרים. בהחלט. תקחי לדוגמה את מה שקרה אתמול בלונדון, הייתה באמת הפגנה מאוד מאוד גדולה של כמה עשרות אלפי אנשים נגד כל הנושא של גזענות, שאגב קיימת גם בבריטניה, אבל בפרופורציות בהרבה פחותות בהשוואה לארצות הברית. בהפגנה אגב השתתפו כל מיני אח"מים כמו מדונה, כמו בוריס בקר, מי שעוד זוכר מי שזה היה. ואז בסופה של ההפגנה הזאת התחיל קומץ מפגינים אלים, פשוט להשתולל, לתקוף שוטרים, לזרוק חזיזים על דאונינג 10, מה שאילץ את המשטרה להציב שמירה מאוד כבדה סביב לשכת ראש ממשלת בריטניה, שאגב יצא בהתקפה מאוד מאוד חריפה גם על מעשי האלימות הללו, והוא גם טען שהפלת הפסל של סוחר העבדים לא הייתה במקומה. המצב כרגע הוא מאוד מאוד מתוח, אסור לשכוח שאנחנו מדברים על ציבורים באירופה, בעיקר בבריטניה, שמאוד מאוד נפגעה מהקורונה, שהיו נתונים לסגר למשך הרבה מאוד זמן, יש הרבה מאוד לחצים חברתיים, ויש לא מעט גופים פוליטיים שמנסים לנצל את הסיטואציה המתוחה הזאת כדי לייצר אלימות ברחובות. זה מזכיר לי את ההפגנות שהיו בחוצות לונדון מיד אחרי הניצחון הסוחף של בוריס ג'ונסון בבחירות בדצמבר האחרון. אז בפירוש היו גורמים של השמאל הבריטי, השמאל הרדיקלי הבריטי, שדיברו על הפעלת אלימות כדי להפיל את הממשלה, כן. כדי לשנות את השלטון, ואנחנו רואים למעשה את התופעה הזאת בכל רחבי המערב. כן. יש כאן משהו הרבה יותר גדול, הרבה יותר מאורגן, הרבה יותר פוליטי, שהוא לא קשור בכלל לג'ורג' פלויד. אנחנו רואים גם ניצנים של הדבר הזה בישראל. אנחנו הבאנו לכאן סיפור לפני מספר ימים של גורמים שאני שייך אותם לזרם האנטיפה, אבל גורמים שמבקשים בעצם לעשות מהומות על גבם של הפגנות לגיטימיות. נקווה מאוד שלא נראה תמונות כל כך קשות כמו שאנחנו רואים בלונדון. מה שבטוח זה לא טוב מבחינת הקורונה. אם כי היום בפעם הראשונה דווקא בבריטניה יש את נתוני התמותה וההידבקות הנמוכים ביותר מזה הרבה מאוד זמן, אבל ללא ספק את רואה את זה בכל ההפגנות, גם באיטליה, גם ברומא, במדריד, בספרד, פה בברלין, בגרמניה, המפגינים פשוט שמים קצוץ על הנחיות הבריאות. אני חושב שצריך גם לקשר בין הדברים, ההפגנות האלה בעניין הגזענות לכאורה, ג'ורג' פלויד, מצטרפות לכל ההפגנות המאוד גדולות שה... היו כן. כאן בגרמניה ובמקומות אחרים נגד ההגבלות שהוטלו על האוכלוסייה. כן. יש כאן איזה רחש בחש שהולך ותוסס וגדל, ואני צופה שיהיה לנו קיץ מאוד מאוד חם באירופה. אלדד בק, שליח ישראל היום באירופה, תודה רבה לך. ערב טוב. ושלום לכתבנו הלל ביטון רוזן. שלום, שלום. אז מענייני הקורונה באירופה לענייני הקורונה שלנו, קבינט קורונה התכנס היום נוכח העלייה במספר ההידבקויות. אדלשטיין חשב שהוא יהיה השר הטוב שבא לפתוח הכל, והוא ייאלץ אולי קצת להיות עדיין האיש הרע. אז באמת, כרגע לפחות זה, מה שקורה זה ההפך. ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר, אנחנו מרימים הנדברקס, זה ככה כלשונו, ושוב פעם הוא בעצם כועס, ששוב פעם השרים עושים ביניהם מעין תחרות מי פותח יותר במחוזותיו, הוא ככה במרומז מדבר על ענייני הרכבות שמאוד מאוד דוחפים להחזיר אותם, ונכון לכרגע הכל מלבד אירועים, חתונות,
עד 250 איש, נדחה לפחות בשבוע. רכבת עדיין לא נפתחת. לפחות בשבוע. שוב מריבה בין מירי רגב ליולי אדלשטיין, הפעם סביב הנושא הזה. הפעם סביב הנושא הזה, בהחלט. וממש בדקות האחרונות, סגן שר הבריאות יואב קיש בריאיון אומר, אנחנו נמצאים בשבוע קריטי. עשינו היום כ-7,000 בדיקות, מתוכם 117 התגלו כחיובים לנגיף הקורונה. מדובר על מעל 1.5% שנדבקים חדשים רק משעות הבוקר, מבדיקות שפוענחו מאז שעות הבוקר. זה אומר שאנחנו בהחלט נמצאים באיזשהו שבוע שבהחלט בסופו אנחנו עלולים שוב פעם למצוא את עצמנו חוזרים להגבלות חמורות יותר, ויתרה מכך, לאולי אפילו סגר, זאת בגלל נתון... עד כדי כך? כן. המילה הזאת שוב הועלתה? כן, חשוב לזכור שכאשר אומרים סגר, מלבד ליל הסדר וקצת חג שני, לא באמת היה סגר מוחד במדינת ישראל, מה שכן היה זה הגבלות, היה כל מיני דברים. היה, ברגע שאין לימודים, קודם כל... אז כל העובדים נמצאים אז בבית. אז אלה בעצם הסנקציות שמדברים. רק עכשיו, ממש בזמן האחרון, עוד בית ספר בנהריה נסגר עקב הידבקות של מורה בחטיבת הביניים בקורונה. 8 עובדי בית מלון, אזרחים זרים באילת, נדבקו בקורונה. זה אומר שהנגיף נמצא כאן. כל מי שחשב... יש העלייה המשמעותית ביותר שקורית בימים האחרונים, זה דווקא בתל אביב, לעומת ירושלים ובני ברק שיש ירידה. חשוב לציין את זה וככה להגיד אמירה צידית שמי שטען שזה קשור לבתי כנסת ואזורים חרדים, ממש לא, דווקא במחוזות האלה אנחנו רואים שההידבקות שם עכשיו היא סביב אחוזים מאוד מאוד מזרים עד כדי אפסיים. נוסף לכך חשוב להגיד שמזהירים מאיזשהו קו אדום חדש שמדבר על 250 נדבקים ביום. בזמנו, ברביעי לחמישי, נתניהו אמר 100 נדבקים ביום, עכשיו הוא מותח את הקו הזה לאזור ה-250, וזה מה שאנחנו שומעים היום מבחירים, גם במערכת הבריאות וגם בממשלה, שעם נתון כזה, שהוא בעצם משבור סיעים של אותו גל שהיינו בו, הגל הראשון, אנחנו באמת נראה כאן את ההגבלות חוזרות, וחשוב גם לציין שגם לדיווחים שאנחנו מדווחים כרגע, שהרבה באמת מאשימים את יולי אדלשטיין בכך שאפשר להוריד את המסכות מפניהם של התלמידים בגל החום שהיה לפני כשבועיים, אז משרד הבריאות אומר, מדובר באמת בהאשמות מופרכות, הציבור פשוט לא ממושמע. ואם באמת אנחנו נגיד ונסג עם יד על הלב שאנחנו מטיילים ברחובות ישראל, בכלל הערים, הציבור באמת לא מספיק קשוב להנחיות. אני לא חושבת, אני הסתובבתי כאן לפחות בירושלים, אני רואה, ואנחנו נמצאים ככה די במרכז העיר, אני רואה הקפדה די יפה, אמנם יש אנשים שמסתובבים עם המסכה על הסנטר, שזה... לא עושה שום דבר, זה לא מגן. זה ברור. אבל באמת יכול להיות שאותו שבוע שהיה באמת מאוד מאוד חם והרצון להתחשב אולי בתלמידים, עלה לנו ביוקר. אז בדיוק, עם הנתונים האלה של 400 נדבקים בבתי הספר, שאנחנו יודעים שמתוכם חלק גדול היה באמת בבית הספר הגימנסיה העברית, זה באמת נתונים שהם מאוד מדהיגים כרגע את ראשי מערכת הבריאות, ובאמת הקו נמשך, ראשי מערכת הבריאות בעצם דוגלים, בבואו נחזיר הגבלות, בואו יותר נגביר אכיפה. הרשויות המקומיות כרגע אומרים, אנחנו לא מצליחים להיות שוטרים של האזרחים. יש רשויות אכיפה כאלה ואחרות שאמונות בדברים האלה, אנחנו לא רוצים בעצם שהזם יופנה אלינו. ומשרד הבריאות אומר, אין ברירה, אנחנו באמת נמצאים באיזשהו תרחיש, שאנחנו עלולים למצוא את עצמנו בתוך גל יותר חמור מהגל הראשון. אתה יודע מה? יש לי הצעה לרשויות, להקים משמר אזרחי. כמו שיש משמר אזרחי של מתנדבים שמסייעים פה בהסדרת התנועה, של נאמני קורונה. הם אלה שיעירו לאנשים, סליחה אדוני, אתה בלי המסכה. טוב, אני רוצה לשאול אותך לגבי התפיסה של המחבל שרצח את עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, לוחם גולני, לפני חודש? חודש. לפני חודש. סוף סוף נתפס, אדם מבוגר, בן אבלה, בן 48, שעשה את זה כאשר החיילים היו בדרכם החוצה. כן, אז באמת אותו אדם שמתגורר באותו בית שממנו הושלכה האבן, שבסופו של דבר גדעה את חייו של עמית בן יגאל, זכרו לברכה, באמת אדם על גבול גיל ה-50, קטן בשנה מאביו של עמית, ברוך בן יגאל, נלכד על ידי השבק, לאחר חקירה הוא מסומן כחשוד ברצח. זה באמת היה עצוב,
ומשמח יחדיו אתמול באופן אישי לפגוש את אביו של עמית, שגם אחר כך ליוויתי אותו לקברו של עמית, ויצא לי לשוחח איתו. זה היה באמת מרגש ככה לראות כן. את הדבר הזה. בסופו של דבר חשוב גם להגיד שמי שתפס את אותו מחבל, זה חבריו של עמית ליחידה. שמבחינתם זה בטח חשוב לסגור את המעגל. בואו נראה דברים שאומר ראש הממשלה, אחרי שנתפס המחבל. אני רוצה לשבח את צה"ל, השב"כ וזרועות הביטחון על שתפסו את הרוצח השפל של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. אני נתתי הנחיה להרוס את ביתו של המרצח הזה. מי שמנסה לפגוע בנו, ידנו משגת אותו. במוקדם ומאוחר, בשנים האחרונות, אתם רואים שזה במוקדם. טוב, נתתי הוראה להרוס את ביתו של המחבל. בוא נגיד, הוא יכול לתת הוראה, ובגץ, כמו שאנחנו כבר מכירים, יכול לעצור את זה ולהגיד, סליחה, זה הבית של ההורים שלו, בוא נאטום רק את החדר שלו, לא, יש לו גם אח, בוא נאטום רק את המיטת קומותיים שעליו הוא ישן. זה באמת... הוא באמת נתפס לעניות דעתי. לאחרונה רצחו אחרי 3 שנים, סליחה, הרסו את הבית של החייל רון קוקיה, וגם זה היה רק בגלל שמדובר במבנה לא חוקי. זה היה איזושהי פרצה שבסופו של דבר משרד האוצר לא הסמכות היה להשמיד את אותו מבנה. כן. לאחר 15 שנים שהמבנה הזה היה קיים בפזורה הבדואית, אז באמת אנחנו נגיד שוב ושוב שהפתרון, אולי, לא יודע אם פתרון, אבל הדבר היחיד שבאמת יכול להיות אפקט הרתעתי, זה להרוס את בית המחבל באותו יום של הפיגוע. מיד, וזה גם מה שאומרים גורמי ביטחון שנמצאים בשטח. אני, כמו שאמרת, היית אתמול עם ברוך אבא של עמית, בוא נראה מה שצילמת שם. אתה לא מאמין, ממש יום אחד אחרי 30, יש ספר תורה על השם שלך, ספר תורה שילדי ישראל יקראו בו ימים שני, חמישי ובשבת. ילדי ישראל יקראו בו תיכוניסטים, וזה גאווה גדולה מאוד בשבילנו שהמקום הזה בישיבת צביה נועם בלוד, איפה שבתוך המקום הזה אין ספר תורה, ישנם 3 בתי מדרש שם, והספר תורה הזה יעבור מבית מדרש לבית מדרש, מבית מדרש לבית מדרש, והכל יהיה לזכותך, אבא, הכל יהיה לזכותך. אז הנה עוד גאווה קטנה ועוד נחת שייתן קודם כל לך, שמה שיהיה לך כל ה... תשמע, בכל זאת יש לך פה הרבה קשרים. גם אבא שלי וגם אמא שלי וכל הדודים, וכל הדודים, כולם כאן עופים אותך. אז זו הגאווה שלי, אביה. אז שתדע שאני מאוד מאוד גאה בך, שתדע את זה. אז הספר התורה הזה, הוא יהיה בשבילך, שאנשים יקראו בזה בשבילך. אז זהו. מרגש, ומצטרף אלינו עכשיו ברוך בן יגאל. שלום ברוך. שלום, שלום. נכנסת לכולנו ללב, ועמית נכנס לכולנו ללב, ואני רוצה דבר ראשון לשאול אותך מאיפה הכוחות האדירים האלה, להיות בקשר עם הציבור, לתווך את הכאב הכל כך קשה שלך ואת העוצמות שלכם הלאה. אני חושב שהחיבוק החם שאנחנו מקבלים מעם ישראל, על כל גווניו, על כל רבדיו, מדן ועד אילת, חוצה עדות, מפלגות, והחיבוק הזה כל יום, בכל הרשתות החברתיות האפשריות, כולל וואטסאפים, כולל פייסבוק וכדומה, הדבר הזה לא מובן מאליו. כל מיני מחוות של חיילי צה"ל שבאים לכאן מכל החילות, את צריכה לראות מה הולך פה, שרה, זה פשוט מחמם את הלב, הם באים אלינו, שרים איתנו ביחד, עושים קבלות שבת, כל מיני מחוות כל כך מיוחדות, שאני כל פעם נפעם מחדש מהנוער המדהים הזה. אני איש חינוך 28 שנים, וזה כל כך מחמם לי את הלב. על ישראל הזאת אנחנו מדברים, לישראל הזאת אני מחנך כל השנים, וישראל הזאת מחזירה לי אהבה, שבחלום הכי רטוב שלי לא הייתי מקבל כזאת אהבה. חבל שאלה הנסיבות הפרטיות שלי, הכאב הפרטי שלי הפך להיות כאב לאומי של כל עם ישראל, ולצערי הרב, נותרתי, כמו שאת יודעת, בלי ילד, אין לי יותר ילדים, ומה שנותר לי זאת הדיסקית הזאת. זהו, זה עמית עכשיו, זה הזיכרון שהולך איתי לכל מקום, 24/7, וכשאתמול הודיעו לי כאן
השבק, הצבא והמשטרה שהודיעו לנו שבעצם נלכד אותו מחבל, אז זה הלילה הראשון אגב, אחרי 30 יום שאני ישנתי על המיטה. וואו. ישנתי 3 שעות רצופות, שהפלאפון בפעם הראשונה היה בסלון ולא ליד האוזן שלי. זה 3 שעות, זה נשמע קצת, זה נשמע מעט, אבל עבורי זה היה כמו נצח, משום שבמשך כל החודש האחרון, המקסימום שהייתי ישן רצוף, זה היה אולי 40 דקות, אולי, לא יודע, משהו בסגנון של זה, אבל הייתי קם המון המון פעמים באמצע הלילה, כדי לבדוק את השעון, כדי לבדוק את הפלאפון, האם אולי בכל זאת התקשר אליי, המגד, המחת, או הממפה, הממם, זה מה שהעסיק אותי כל החודש האחרון. למה? תסביר שבתי, לי מה החשיבות מבחינתך. זה כדי שאני אוכל להמשיך, את יודעת, אתן לך דוגמה. לצערי הרב, כפי שאת יודעת, וכל עם ישראל יודע, כשהקבר חולל באמצע השבעה, אז כדי להמשיך את המסע שלי, אני ביקשתי מאותו רב של חבר קדישה של הצבא, שיפתח את הקבר, שיפתח לי את הארון. למרות שהוא אמר לי, ברוך, אני עטפתי אותו, ואני אומר לך בצורה חד משמעית, עמית לא חולל. ובכל זאת ביקשתי לפתוח ולראות אותו. הוא אמר לי, שמע, זה לא מחזה נעים. אמרתי לו, אדוני, כדי שאני אוכל להמשיך לחיות, אני ברוך, כדי שאני אוכל להמשיך לחיות, אני חייב לראות את הבן שלי, כי אם אני אחיה בספק שפה תמון מישהו אחר, אני לא אמשיך לחיות. אני לא אוכל להמשיך לחיות. הוא פתח לי את זה, ראיתי, יש לי סימני זיהוי על הבן שלי, כמו שכל אבא מכיר את הילד שלו הכי טוב בעולם. אני זיהיתי אותו, כיסינו אותו, שוב פעם קדיש, שוב פעם הכל ביחד. והדבר הזה של הסגירה של האיש, של אותו מחבל, שאדם שהוא כמעט בן גילי, הבן אדם בן 49, לא בן 48, הוא בן 49, אני בן 51, שנתיים מפרש בינינו, האיש הזה הוא אבא לילדים. איך אבא לילדים מעז לרצוח ילד? איך? אתה, יש לך ילדים בעצמך? כן. יש לך הרי ילדים. והאמיני לי באמונה שלמה, אם היו מביאים לי את הילדים שלו, לא הייתי פוגע בהם ולו בשערה אחת משערות ראשם. אנחנו לא רוצחים. אין לנו נקמת דם. אנחנו לא מכירים את המושגים האלה. זה מושגים, תודה לאל, שהם לא הנחלה שלנו. אנחנו מחנכים לתרבות אחרת, לדברים אחרים. ובשם מי הוא עשה את זה? ובשם מה הוא עשה את זה? דת האסלאם היא לא דת של רוצחים. דת האסלאם היא דת מכובדת, של סובלנות. אני למדתי אסלאם בבר אילן. כן. אני יודע מה זה. אני יודע מה זה. לצערי הרב, האנשים האלה לוקחים את זה למקומות אחרים. ברוך, לא מה היית רוצה להגיד? לשופטים שאותו בן אבלה יובא בפניהם, לכל מי שהתעסק... סליחה, לא שמעתי את השאלה. מה היית רוצה להגיד לשופטים שאותו בן אבלה יובא בפניהם? כי אנחנו יודעים שמערכת השפיטה, לפעמים, לא באמת מקשה איתם. תראי, אני מאמין גדול מאוד במשפט הישראלי. אני מאמין שיש שופטים בירושלים. אני רוצה שכשהמשפט יתחיל, אני כמובן ילך לשם, לתוך המשפט. אני רוצה שהשופט יסתכל עליי, על ברוך, שהאיש הזה שיושב מולו, והאיש השני שיושב מולו, אחד הרס את החיים של השני. האיש הזה הרס לי את החיים, השאיר אותי לבד בעולם הזה, ללא ילד, ללא המשכיות, ללא כלום. שיסתכל לי שופט בעיניים ויגיד לי, אני משחרר אותו. כן. שיסתכל לי בעיניים. שיסתכל לי ויגיד לי, אדוני, הכאב שלך לא מעניין אותי, החיים שלך לא מעניינים, אני רוצה שתגיד לי את זה. אני רוצה שתגיד לי, כאזרח מדינת ישראל, שומר חוק, ואני אמשיך לשמור חוק כל ימות חיי, שהוא יגיד לי, אדוני, הכאב שלך, והאיש הזה הוא לא רוצח. כן. שיגיד לי שהוא לא רוצח. ברוך. שיגיד לי... כן, אני רוצה לסיום לשאול אותך, אתה... באמת פתחתי בזה ואמרתי שנכנסת לכולנו ללב, ואני רוצה לשאול אותך, מה בעמית... כל כך נכנס לאנשים ללב, מה האור המיוחד של עמית? השמחת חיים שלו, מיום שהוא נולד, בכל המסגרות שבהם הוא היה, מגן הילדים, בית ספר יסודי, בית ספר תיכון, צבא, כל הדברים שהפיינו את עמית זה שמחה, שמחה, שמחה. ילד שהיה מאושר ברוך השם, ילד שהיה מוביל חברתי בכל התחומים, גם בענפי הספורט שהוא היה בהם, ילד מדהים, ילד שידע לתת כבוד, ילד שהיה לו נוכחות חיובית, הוא היה דמות חינוכית ודמות של דברים טובים. אני זכיתי כאבא שלו 21 שנים להיות
עם ילד כזה מדהים. ואני מודה לקדוש ברוך הוא על כך. אין לי שום טענה לקדוש ברוך הוא, שיהיה ברור. אתה זכית והוא זכה באבא מדהים. ברוך, תודה רבה שהיית איתנו. אני מודה לך מאוד, תודה רבה לכם. הלל ביטון רוזן, תודה רבה שהיית איתנו גם אתה. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, כבר חוזרים. שבנו אליכם, ועכשיו כולנו נחשפנו להרבה מאוד שיח כנגד החרדים שלא שומרים על הכללים, ובגללם הייתה הדבקה בקורונה וכו' וכו'. ועכשיו יוזמה חדשה מבקשת לעשות קמפיין הפוך. שלום לפנינה פויפר, ארגון הציבור החרדי ממלכתי. שלום. ושלום לשימי גשיין, מנכ"ל רחשי לב, ארגון חברים. שאתם בעצם עשיתם התנדבות תוך כדי הקורונה, גם לפני, גם אחרי, תכף נדבר על זה, אבל קודם תספרי לי איך קם הרעיון הזה, ומה בדיוק יש שם. זה בעצם סרטון קצר שבו חרדים, קבוצה של חרדים, אני ביניהם, כל אחד ואחת, מקריאים טוקבקים שנכתבו על חרדים ברשת ובאתרים מובילים, טוקבקים די מזעזעים. ובסוף אנחנו פשוט כאילו כותבים שיש גבול שאסור לחצות. אוקיי, אז בוא נראה קטע מהסרטון שהכנתם, ואחר כך תסבירי לי מה עורר אותך להתעסק עם זה, הנה. אדולף, אתה חי? צריך לכלוא את החרדים המסריחים בקטעות שלהם. הגיע הזמן לנקות את המרחב הציבורי מהשרצים המלוכלכים. מפיצי מחלות מטונפים עם שיער על הפנים. הייתי פותח את כל בתי המדרש ומרשה לכל החרדים להתפלל לצאת נשמתם. הייתי מונע לחרדים טיפול רפואי. הייתי מבקש עזרה מהגרמנים לטפל בהתרבות של החרדים. מדוע לא מאשרים עונת ציד וכל אחד יוכל לצאת חרדים? כל כך חשוב, ראינו בסוף ארגונים אידאה, הציבור החרדי הממלכתי ופורום תג מאיר, דברים ממש ממש קשים שצריך לומר, אולי זה לא כל כך ברור, זה כתוב בטוקבקים של הידיעות, זה לא חלק מידיעות נכון. או מיתורי דעה שהם לא. בתוך כלי התקשורת. לא. את נחשפת לזה תוך כדי? האמת שהתחלתי לחשוב על הקמפיין הזה או לעשות משהו, עוד לפני כאילו שהתחילו הטוקבקים, זה היה במוצאי פורים, שר הבריאות דאז ליצמן, עלה לשידור עם ספודיק, שזה הכובע שחסידי גור חובשים באירועים חגיגיים, והיו טוקבקים נגד, אנשים לא כל כך ידעו את ההבדל, אז הם קראו לזה שטריימל, אבל ממש כאילו סתנה, וזה לא היה קשור על החיתוך דיבור שלו, על הכובע שלו, עכשיו, אפשר לחלוק על הבן אדם, אפשר להגיד הוא לא שר בריאות טוב, הוא כן שר בריאות טוב, אבל זה שהוא חסיד גור, וזה שהוא חובש כובע חגיגי, בגלל שזה מוצאי החג, זה ממש כאילו, הייתי בהלם. פתאום ראית שהאחר הוא לא אני בשום צורה, כלומר, כולם פשוט ניסו להרחיק, זה לא היהודי שאני. ואז כמובן אנחנו יודעים מה קרה בהמשך, שכאילו הייתה את ה... היה איזושהי חוסר התארגנות בציבור החרדי, והיה את המשבר בבני ברק, ואז פשוט נפרצו כל הסחרים, ואנשים הרשו לעצמם להתבטא בצורות שלדעתי... לדעת פשוט... כל אחד. אנחנו כן. רואים את הסרטון הזה, זה באמת גבול שלא לא צריך לעבור. מראש, בכלל לא צריך שתהיה תפיסה כל כך קשה, אבל גם הבחירה של המילים היא בחירה איומה. תגידי לי באופן אישי איך הרגשת. האמת שאני קצת מרגישה רגילה. את מרגישה מייצגת את החברה החרדית, ואז את אומרת, סליחה רגע, אני ממש מיד חייבת להגן, או שזה... כלומר, זה ממש פוגע אישית. האמת שאני הייתי מאוד ביקורתית כלפי החברה החרדית, כי אני לא אהבתי את ההתנהלות שהייתה בהתחלה. זאת אומרת, אני דווקא הייתי בצד שמבקר, כתבתי הרבה על ההתנהלות של החצר של הרב קניבסקי, ועל כל הסיפור הזה. ואז מה שקרה זה שידיד שלי, שעובד בכאן, לא משנה. בקיצור, הוא כאילו אמר לי, את שונאת חרדים, את לא בסדר. ואני אמרתי, לא, יש פה משהו ממש ממש ספציפי שמסכן חיים שמפריע לי. אבל ממש לא. ואז הבנתי שאולי זה מצטייר ככה, ואולי באמת...
כלומר, ברגע שיש איזושהי ביקורת... שלי, אז... כן, יש לי גם אחריות להציג את הדברים האלה ולהילחם בהם. שימי, אתה גם נתקלת בתופעות כאלה של ממש שנאת חרדים? כן, יצא לנו להתקל בתופעות האלה, גם בשיח ברחוב, וגם כחלק מהתפקיד שלי שאני מסתובב בבתי חולים. ראיתי שאנשים חוששים להגיע לבתי חולים, אנשים שנאלצו להישאר בחוץ עם כאבים בלב או דברים מורכבים. אנשים חרדים שפחדו שהתייחסו אליהם כנגועים. שפחדו או שהגדירו עליהם מראש, שאתם תמתינו בצד. זאת אומרת, קרה פה משהו מאוד לא נעים, מאוד לא נכון, שלא הצליחו להתמודד עם זה בימים הראשונים. וכל הדבר הזה קורה כשאנחנו רואים שגם בציבור החרדי, כמו בציבורים אחרים, וגם אנחנו, הכל צריך לסייג, כמובן שזה תמיד אנשי שוליים שמדברים כך וכולי, אבל עדיין לשים את הגבול זה חשוב. בחברה החרדית המון עזרה הדדית, המון מעשים של סיוע, ולאו דווקא בתוך החברה החרדית. ואתה חלק מהעשייה הזאת. נכון. קודם כל, היה מרגש ומדהים לראות שאותם מאות חרדים, יש מעל 1,500 חרדים שעושים שירות אזרחי, בתהליך שבעצם במקום צבא, שהם יוזמתם. כל חרדי יכול לבחור בפטור ולכת הביתה. הם פונים עלינו למטה של חברים, והם מבקשים לבוא ולהתנדב. כמו שירות לאומי אזרחי, מה שנקרא. שירות לאומי אזרחי, אבל אלו אנשים נשואים עם ילדים. זה לא נוער צעיר שאומר, אוקיי, אני חוזר לדירת השירות, חוזרים לבתים עם ילדים, מסתכנים את קרובי המשפחה הקרובים שלהם. צריכים לזכור את החרדה הראשונית של כל הסיפור של הקורונה, לא ידענו שום דבר. היום כולם חכמים בדיעבד. כשאנחנו מדברים על תחילת האירוע הזה שהתגלגל, אף אחד לא ידע מה קורה, וקיבלנו טלפונים עם התעקשות שמתנדבים שרוצים לבוא ולתת שירות, תוך בדיקת מטושים, אנשי מד"א, גופי הצלה וחירום, שעות לא שעות, חבר'ה במשטרה שהסכימו להישאר עוד יום עבר לזמן, עוד לילה לחשבונם. ראינו איזשהו אחוות לחימה לא רגילה, לצד שאותם אנשים במהלך ההתנדבות שלהם מקבלים מילים לא נעימות לשמוע, ודברים שבכלל לא מסכימים איתם, כתפיסת העולם שלהם. כן. וזה היה לא פעם ולא פעם היה מאוד מדאיג וגם מטריד. כן. בוא תספר על הפעילות שלכם באופן כללי. אתה מנכ"ל רחשי לב, וגם כמו שציינת, ארגון חברים שמעסיק, בעצם מפעיל בני שירות לאומי אזרחי. אז אנחנו בארגון רחשי לב, זה מרכז ילדים חולי סרטן, פועלים בבתי החולים איכילוב ותל השומר. מזה 30 שנה, עם ילדים חולי סרטן, בני משפחותיהם, במהלך הליווי היומיומי, הטסות רפואיות, תרופות שלו בסל, הרבה מעבר לפן ולמחנות ודברים כאלה, אלא ממש נכנסים בעובי הקורה של טיפולים מיוחדים, חדשניים בארץ ובעולם, ומנגישים את זה לאותם ילדים. לצד כל הפעילות הרחבה הזאת, ילדים חולי סרטן, אנחנו מדברים על אלפי חרדים שעושים שירות, תוך כדי ללמוד מסלולי תעסוקה, על מנת שמי השירות יוכלו לצאת החוצה וללמוד ולהתפרנס, קורה פה משהו חדש ומיוחד מאוד. ואם אני יכול לומר, אנחנו מרגישים שזה קצת הפריע לתהליך הטוב הזה. השיח הזה מבריח את האנשים החוצה, היינו במסלול יותר טוב, אנחנו מקווים שגם השיח של כל השנה של המסע הבחירות הזה, אחד אחרי השני, והטריגר הזה שאפשר לאנשים לדבר בצורה לא נאותה בתקופת הקורונה, נקווה שנשכח את זה מהר. הקורונה תעבור כנראה, מקווים שזה יעבור מהר, אבל השיח הזה גם צריך להיעלם עם הקורונה, כן. ולא להישאר כאן. לסיום, אתם אופטימיים? את אופטימית? תמיד. תמיד. יופי, אתה? נעשה את הכל ונרצה להיות אופטימיים. כן, בסופו של דבר האמת מנצחת, ונדמה לי שהאמת היא שרוב האנשים מרגישים חיבור אישי, וכל הרעש והלכלוך מסביב ירד לו עם הזמן. תודה רבה לשניכם, פנינה פויפר ושימי גשייד. תודה. תודה. אנחנו להפסקת פרסומות ממש ממש קצרה, מיד אחר כך על הרב גץ, כבר חוזרים. שבנו אליכם, ובזמן הקצר שנותר לנו, אני רוצה לומר שלום לכפיר גץ. שלום שרה. נכדו של הרב גץ, נכון? כן. ולאחרונה נמצאה הקלטה מאוד מרגשת של הרב גץ, מדריך במנהרות הכותל, ואני מבינה שעכשיו בעצם משתמשים בזה בשביל הציבור הרחב. כן, רוצים עכשיו לעשות מיזם חדש ב-25 שנים לפטירת הרב גץ. בעצם מיזם שהרב גץ כביכול, לפני הרבה הרבה שנים, ב-1990, הוא העביר איזשהו... העביר איזשהו הרצאה לסיור לכל ישראל, הקליטו את זה, ועכשיו רוצים בעצם לעשות משהו ויזואלי עם תמונות תוך כדי הסיור, ושומעים את הקול של הרב גץ. בעצם הוא יהיה המדריך במנהרות הכותל, זה יכול להיות מדהים. אנחנו ראינו עכשיו תמונות של הרב גץ, באמת היה
איש שנחרט בלב של האנשים ובזיכרון של האנשים. מה היה מיוחד בסבא שלך? אני חושב שבאמת אחד הדברים המיוחדים זה באמת היה שילוב בין קודש לחול. מצד אחד הוא היה קצין בכיר בצבא. אפשר להגדיר אותו אולי איש של יום, איש של לילה. ביום הרב גץ היה מתעסק בכל הדברים של הכותל. נפגש עם שואי העולם, עם ראשי ממשלות ונשיאים. היה דובר שבע שפות ובלילה הוא היה קם כל לילה. ואומר תיקון חצות ולומד תורה עד לפנות בוקר. עומד של... בראש ישיבת המקובלים בתל. איש של סייפה ואיש של ספרה. מצד אחד הרב גץ היה תלמיד חכם, חיבר הרבה ספרים, פירוש של חמישה חומשי תורה ופירוש בקבלה מאוד עמוק. מאידך גיסו היה קצין בכיר בצבא, היה מנהל בית ספר, היה רב מושב. אני חושב שהשילוב הזה בין קודש לחול זה ממש בדרך כלל אנשים או מאוד רוחניים או מאוד... מעשיים, ארציים. אני חושב שהרב גץ בעצם היה לו את השילוב של שניהם. מצד אחד היה איש מאוד מאוד רוחני, אבל מצד שני גם רגליים על הקרקע, יישוב ארץ ישראל, וזה עכשיו שילוב מאוד מאוד מיוחד. אני חושב, אחד הפעמים שממש התרגשתי ממנו זה כשנחשפתי לפתק שנמצא בבגדו כאשר הוא נפטר, ושם הוא כותב לעצמו נקודות שבהם הוא רוצה להשתפר, ולמשל הוא כותב לעצמו לא לשכוח לנשום. כל כך אהבתי את זה. נכון? משהו ככה... אז הפתק הזה, נגיד לך, סרקד, יש לי פה פלאפון, שאני מחזיק את זה קבוע מאחורה. גם לעבודה, לפעמים אני נפגש עם אנשים, וככה אני רוצה את השאלי את הנקודה הזאת. וואו. ואני חושב שבאמת אחד הנקודות זה, כמו שאת אומרת, הוא מדבר על נשימות עמוקות, אבל הרב גץ, אני חושב, אחד מהדברים המדהימים פה, הוא אומר, אני קורא לכם את הראשון, הוא אומר, להיות בחולת בבחינת שיביתי השם לנגדי, תמיד, כלומר, תמיד לראות את הקדוש ברוך הוא. מצד שני, הוא כותב גם, לכבד את אשתי מאוד מאוד. מה הקשר בין, כאילו, הקדוש ברוך הוא שיביתי השם לאשתי? אבל זה בדיוק היה הרב גץ. הוא מבין שיש לו גם אישה, הכבוד של האישה, תמיד הוא היה מצייץ עם סבתא, הזוגיות המדהימה שלהם. אולי איזשהו סיפור קצרצר על הזוגיות שלהם. יום אחד, הרב גץ, וואי, שנייה, אני רק בבלקאוט. אני תכף על הסיפור. אבל בכל אופן, אני חושב שזה... זה באמת נקודות שמראות גם על אישיות שהוא מאוד מאוד מוסרי וחברתי, וגם כלפי עצמו, כלומר, כל הזמן רצון להתקדם במידות, וגם לקחת אחריות ציבורית, כללית, לא רק עבודה אישית על המידות שלו. ממש ככה, גם שהבן שלו נפל במלחמת ששת הימים, אבנר, אז המשפט הראשון שהוא אמר, הוא אמר לי, אוי לי שבני נפל על שחרור ירושלים, ואשראי לי שזכיתי, כלומר... מצד אחד התוגה והשכול, ומצד שני כרוך בזה, כרוך זו בזו, אני אומר, השמחה של המדינה, שברוך השם זכינו לגאול את הכותל המערבי, וזה ממש היה בעצם השילוב בין קודש לחול. אז מה נגיד, שנזכה להידבק במידותיו. אני מזמינה לעצמי גם פתק הזה לשים לי בטלפון. ואנחנו בעזרת השם בקרוב נשמע את ההקלטה של הסיור של הרב גץ במנהרות הכותל, כפיר גץ. תודה רבה. תודה רבה לך, שהיית איתנו. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו מסיימים, נהיה כאן גם מחר בשעה 6, יהיה לכם ערב מצוין, להתראות.